שלום לכם, יוטיוב גם מדבר איתכם ניקולס מערוץ גיימינג קינג, והיום יש לי פה אורח ואנחנו משחקים רובלוקס. גדאי. גדאי. לצופים. מה? לצופים, אנחנו מעריצים ביוטיוב, גדאי. הוא חדש ברובלוקס. אני משתמש בשחקן שלי, וזאת תוכנת הצילום דאטה, שהרבה זמן לא השתמשתי. אוקיי. כפי שאתם רואים בסרטונים הקודמים, זה השרת שלי, בואו ניכנס אליו. יש לו כמה חידושים, אני יכול לעשות כמה צ'יטים, אני אראה לכם כל העניין בסדר. הסרטון כמו תמיד 7 דקות, כי לא יכול לעלות משהו יותר מ7 דקות או 10, אז נעשה 10. שב. אתה תמיד עושה את זה? ברור, כי אנחנו חשבנו עם גיימינג קינג. הם לא רואים אותנו. אני אף פעם לא אגלה את עצמי, רק אולי פעם אחת. וכל המס... מה זה? אוקיי, זה מוזר. זה לג. אני כותב גודמי כי זה השרת שלי ואני מנהל. זה אומר שאני בלתי בתוצאה, יש שם את ג'ף דה קילר בגלל זה. אבל הוא זומבי. מה לעשות? הוא כל פעם פה. זה השרת שלי. והקודמת שראיתם זה מגניבה, כן, את ג'ף דה קילר אפשר להראות. הנה זאתי, אני אוהב לעשות את זה. זה חוזר כי זומבי הוא כמו הבלוק. אוי אחי, אתם חשבתם שהוא הרג שחקן, אבל זה לא נכון. זה סתם, אוקיי. בואו אני אדריך אותם. אוקיי. נראה לי כמו כיף. תקשיב. אפשר פעם אחת לנסות. חכה, אני רק בלעד את זה. אוקיי. הזומבי הענק והרובה זה רק לתמונה ואלה דברים. אוקיי. בואו אני אלמד אתכם כמה דברים על השרת שלי. לא, אתה יודע מה הוא עשה? אני אלמד. למה? תכבד. כל תעשה תקשיב, בואו אני אלמד אתכם כמה דברים על השרת. ג'ף דה קילר! אני הופך לג'ף דה קילר! סליחה, הוא נופל לפעמים. הוא לא פוגע בי כי עשיתי לעצמי גודמי. שתי דברים ג'ף דה קילר חוץ מהפנים. הפנים לא משתנה אף פעם וגם החוזר. אני עוד מעט משפר את השרת וככה, ככה אתם רוצים לשחק. לא, אני לא יכול עכשיו, אין לי כוח. רציתי לו את השיח. אוקיי, אני הורס את עצמי. שנייה אחת ואז עושה לעצמי גודמי. זה אומר שאני בלתי מנצח, זהו. אוקיי, בואו אני אכיר לכם שחקן שבניתי. לוקחים את זה. קריקה, נכון? קופצים כמה פעמים פה, כמו שעשיתי בסרטון הקודם. אין כבר זומבי? כן, אוקיי. לא, פשוט הוא מתקדם. ככה, ושמים מסכה. אוי, סליחה, לא יצאתי. בואו נשפר עוד פעם. סליחה, לא יצאתי. מה זה? אוי, זה השערות שלי. סליחה, התכוונתי לעשות. ומי שרוצה אפשר גם לעשות ככה רק, או שאפשר לשים את זה. אבל אני מעדיף ככה. סליחה, לא ככה. סליחה. זה וזה, שערות, שיער. איפה שיער שלי? רגע, חכה, אני מחליף פנים כזה. אפשר, זה מודל. כל פה פרי מודל, מי שלא יודע. איפה זה? תראו את ג'ף דה קילר. אין לו שיער. ג'ף. פשוט. אני לא רוצה לפגוע בך, אבל... אוקיי, אני צריך להראות את זה. למה? ככה בא לי. גוד. אני חייב לכתוב גודמי לפני ג'ף דה קילר. למה? כי הוא הורג. גם אני אספר לזה. אוקיי. המטרה של המשחק היא לברוח מג'ף דה קילר, מהזומבי, לקחת את הדגל של השני, להביא אותו לדגל של האחר, וזהו. זה כל המטרה. זה קשה. רגע, אני עושה לעצמי מהירות. ספיד 100. מה? אוי, סליחה, לא כתבתי מי. רגע, חכה שתי.
אני לא בורח משבט הכליים פה, בורח מהזומבי, כי הוא היחיד שיכול להרוג אותי. מה, זה לא פוגע בי. ספיד, 100 מי. כמו שאני מהיר בתותח. נו, למה אתה לא רץ מהר? אני רץ מהר, פשוט יש להם. אוקיי, אז יש גם משאית שהיא לא פועלת, יש פרצופים, אבל גם זה פרצופים. והחרב, חרב סקייבורד! אני לא יודע איך עשיתי את זה, אבל זה באמת הורג. אתם יכולים להרוג חבר שלכם ככה. אוקיי, בואו נחליף לי את הפנים. כפי שאתם רואים, אני לא רוצה להחליף לעצמי את הפנים. חכו שנייה, חניש. אז אוקיי, זה מה שאני רגע, זה בודק כמה זמן עבר. 5 דקות, יש לנו 5 דקות. עכשיו ניכנס לשרת אחרת. אנחנו נחזור עוד כמה דקות אנחנו חזרנו אחרי הפסקה קצרה ממש קצת משחק דקות עכשיו נחץ לא, עדיין לא, אנחנו עוד לא מתקנים. יש איתך כמה אנשים? ברור, עכשיו שכן. הירוקים איתך? לא, האדומים. לא, הכחולים, סליחה. כן, כתוב את השם שלהם בכחול. הנה, כחולים. כחול אדומים. אני תותח במשחק הזה, מי זה? תותח עליי תחום. Давайте-ка мы еще раз посмотрим, как же вы все-таки сегодня сделали. ניצחון. האדומים קצת בכלל. אולי אחד מהם רוצה נקמה. נו, שי. גס. גס, נובי. ככה כולם אומרים. כי זו הקבוצה שלנו ואנחנו לא רוצים שהם ייכנסו וכל שנייה יערכו אותה. לובי. Ничего, господин Катенбой, נקמה. יש להם נקמה. הדגל האדום. Ждите здесь. זה מה שאנחנו צריכים. לפי דעתי. לא, סתם. איפה כל האדומים? מה, ניצחנו? שיט, גס. מה ניצחנו? ניצחתי. ניצחת. היי, ווין. זה משחק. יש, בזוקות. אני אוהב בזוקות. טוב, אני הכי טוב בבזוקות. מישהו רוצה? מה קרה? מישהו הרג אותי ולא שמתי לב. התחלתי מההתחלה. בוא נסתכל עליהם בינתיים. גס, ווין. גס, נו. יש חברות. אוקיי, אני מאשר מישהו לחברות. גס. בוא, הגס איתי. עכשיו אני אדום. ככה, אנחנו אדומים. מה, כל פעם מחליפים קבוצה? כן, מה אתה חושב? אני בטח איתני. קוף. אפילו יש לי להגיד.
בשביל להגיד. מה עוד? Кому теперь самому недвижимость? А ведь хороший. Да, все никому любить. אוקיי, ואנחנו מסיימים להיום. ביי ביי, נתראה בפעם הקודמת. פעם הבאה. ובמיוחד, Кстати, וגם מבקש מכם בבקשה סאב. Орландо кое-что есть, а? פלוס. בבקשה, וביי לך יש לך. ביי ביי. בסדר. סאב פלוס. Если мы с нашим мужем найдем консенсус, ביי ביי לכם, וסאב